רגע. להיות נעול בשירותים ביום ההולדת שלך, כשהחברים שלך יושבים סביב שולחן גדול במסעדה לא רעה בכלל, ואתה תקוע עם כאב בטן ותחושת שקיעה בלב, אפילו שהשנה דווקא הצלחת להתפרנס לא רע, ופגשת חברים חדשים, והתקרבת לישנים, וגם כתבת לא מעט. זה מין רגע כזה שהחיים מזמנים לך, מזמינים אותך לעצור. נכון לעתה? אתה תקוע עם שני גושים, אחד בבטן, אחד בחזה. בוגדנותו של הגוף. א', תמיד הבטן עושה לך צרות. אפילו בבר מצווה שלך, בילית חצי מהזמן בשירותים, מרוב התרגשות. וכל פעם במין חרדת ביצוע משהו נקשר שם למטה. מסתבך, מקשה על התנועה, על הדיבור, מעיב על כל רגש אחר בכאב. בוגדנותו של הלב. א', נתחיל בנטייה האומללה שלו לרחמים עצמיים. שלא לומר לבדידות מזהרת ונוצצת. שלא לומר למה שלאונרד כהן כינה I need you, I don't need you. שלא לומר לכמיהה עיוורת. ודווקא חשבת שיש התקדמות, שהמנות המדודות של האינטימיות שאתה חולק עם חבריך יספיקו להסביע את הרעב העגום שעכשיו שואב אותך פנימה, מעל ההתפוצצות החוצה של המעיים. והנה הוא מונח שם. הלב הזה, האיבר האגרופי חסר המנוחה הזה, כמו סמרטוט סחוט, בוכה לך בפנים כמו ילד קטן, מתחת לפנים החתומות באירוניה עצבנית, המכוסות עגלי זהה מחום השירותים המצטבר. כשגילית שאתה נעול בפנים, אחרי שהורדת את המים, ישר עלה בך דימוי פעמון הצלילה. הלב הארור הזה שמכור לחרדה, לנטישות, התעקש שזהו, שניתקת מן העולם. שתא השירותים שוגר למעמקי אין חקר, ואתה הולך ומתרחק מכל חום, כל שמחה, כל מגע אנושי. אחרי שהצלחת במאמצים רבים לשכנע אותו שלא כך הדבר, הוא העלה לך דימוי אחר, מסוכן לא פחות. את האפשרות שהיא תבוא לבדוק. שאותה ידידה מסוימת, מטולטלת, שאותה החליט לאהוב עוד בשקידה שכזו, ולשדל אותך להאמין, כמו מחזיר בתשובה, שהנה, כמו שלאונרד כהן אומר, The gates of love they budged an inch, ותדע שוב אהבה שאינה מטונפת בספק, שהיא באה לבדוק מה קרה, למה אתה מתעכב כל כך הרבה זמן. באופן סימבולי כל כך, היא תשכיל לשחרר את הנעילה, ואתם תתעלסו על הרצפה ההיגיינית במפתיע של שירותי המסעדה, ומול המראה הגדולה, והגופים שלכם יהיו מושלמים, ללא רבב, ולא יהיה כל עצב על כך שהמגע האנושי מסורבל ומוגבל, מגשש וילג, תמיד איטי מדי ללמוד את שפת המקום. ולא תהיה כל חרטה, על מימוש מוקדם מדי, על פתיחת המתנות שלא בעיתן, על כל שאר הדברים שהחלו בתשוקה עזת מצח, וגבעו במזבלה של בלבול, תאייה ושכחה עצמית. מיותר לציין שחזונות כאלה רק מחריפים את מצוקת ההנהלות בשירותים. רק חופרים עוד בחולות החזה, עוקרים עוד שורשי הרגשה. בוגדנותו של הגוף. ב', חוסר היכולת לפרוץ דלת עץ דקה בעזרת הכתף. בוגדנותו של הלב. ב', המבוכה השותקת אל מול עובד הניקיון הסודני שבא לחלץ אותך. כעס כלשהו צריך לצאת, והוא לא יצא מבעד למילים. ואין מעשה. אתה שוטף ידיים זמן ארוך. מדמיין איך תשוב בין חבריך ותתנצל. מדמיין איך תשוב בין חבריך ולא תתנצל, ותוחז בחוס יין ותנפץ אותה על הרצפה. וכבר הלב מתכווץ בחזה, כמו ציפוי גומי, סביב קליע עופרת. הלב והגוף, שניהם מתחלקים לשתי שכבות. גרעין נוקשה, ממאיר, שוצף, ופריפריה רכרוכית, נעימה, משביעת רצון. אפילו בדמיון, אתה חוזר ומתנצל. אוסף את השברים, מתנצל גם בפני המלצר. אתה לא יכול לפגוע במי שאינו אשם, ואתה לא יכול להאשים איש מלבד עצמך. אתה מייבש ידיים זמן ארוך מדי, נותן לאוויר החם לצרוב את ידיך, כמו עונש, כמו אזיקים. מדמיין איך תשוב בין חבריך וסוף סוף ישתחרר איזה פקק ואתה תשב ותבכה מעל המפיות והסכו"ם תבכה, מעל הפסטה והיין, את עצב הקרחונים הנמסים שלך. את עצב חומת הזכוכית שלך, את עצב המרחק האינסופי שלך. ותהיה התרוקנות, אחת ולתמיד, פורקן, אחרי שכבר שנים אתה מעונן במקום לבכות. כאילו שק הדמעות עבר לשק האשכים, כאילו העצב עבר לגור בנוזל האחור, התחתי הזה,
במקום בזרזיף האכזב הדלוח שדהה מפינות עיניך. והלב מתרוקן ומתייבש סוף סוף, אחרי שנים בצנצנת הפורמלין של הדמעות שלא נבקו. וגם בדמיון. החברים מתחלקים לאלו שלא יודעים מה לעשות עם עצמם, ומשחקים במפיות או מסלסלים עוד בי ספגטי, ומציעים עזרה מפוקפקת מתוך מבוכה. ואלו שנעים אחורה בהפתעה מאוכזבת, נרתעת. ואלו שמושיטים יד, שגם בדמיון היא קצרה מדי. לא מגיעה גם מעבר לשולחן, למשענת כיסא. זמן רב מדי אתה עומד מול הדלת, הבלתי נעולה לזרה. כלל אין צורך במנעול משובש כדי להחזיק אותך בפנים, בפעמון הצלילה, כדי למנוע ממך לצאת. מי? מי יצא? מי יצא לשם? אליהם. האוהב הנכזב, הכעסן הבלתי נראה, היבבן המביך, עומד ובוהה בנקודות הקטנות שעל ציפוי הפלסטיק של הדלת. הידיים חציניות בכיסים, הידיים הפנימיות מרכיבות חיש מהר, כמו פועל על סרט נע, את שלל חלקי הפנים. מחזירות את הכל למקומו, מחזקות את פיגומי הלב, מהדקות ברגים, אוטמות דליפות, מחבות דלקות. בוגדנותו של הגוף, ג' הוא צועד צעד בטוח בחזרה אל השולחן. בוגדנותו של הלב, ג' הוא מפנה את מבטו. מעליו, הלצות, הנאה מסוימת, שמחה, אהבה, יום הולדת.